קודם כל, לנצח תוך 4 ימים, גם בקריית שמונה וגם בדוחה, שני מגרשים מאוד מאוד קשים, קבוצות מאוד טובות שהיו במומנטום, זה משהו שהוא טוב, זה משהו שצריך למנף אותו. עברנו 8 ימים ושלושה ניצחונות, לא ספגנו, גם את זה צריך להמשיך ולא להרגיש עכשיו נוח. ננוח עכשיו עד המשחק ביום שני, נתכונן למשחק הבא, במפועל תל אביב. אני חושב שעדיין אפשר להיראות יותר טוב, מבחינה התקפית. יכולנו לגמור את המשחק עוד הרבה לפני, בטח בחצי הראשון, בחצי שעה הראשונה. אחרי חצי שעה היינו לא טובים. את הרבע שעה צריך להודות לא טובה, יכולנו גם לספוג, סכנין נכנסו למשחק, הכנסנו אותם למשחק, הרבה טעויות. אבל אני שמח שבחצי השני באנו קצת עם יותר ביטחון, יותר מסודרים, כמו שאתה אומר, גם ההתקפה עשתה את העבודה שלה, ועשינו את המשחק בסוף קל. סן, 3 נקודות, ניצחון, שלישי ברציפות ושער שלך. אי אפשר לבקש יותר מזה. כן, האמת שאי אפשר לבקש יותר מזה, הרגשה מטורפת. עצם זה שאנחנו באים למגרשים מאוד קשים ועושים את העבודה הגנתית מהחלוץ עד לשוער, זה נותן לקבוצה המון ביטחון וזה חשוב מאוד. יום שני, מחכה לנו הפועל תל אביב, בסמי, צריך לתת שמה הכל. כן, אין ספק. כל משחק אנחנו צריכים לתת הכל. אנחנו נלמד את הפועל תל אביב כמו שאנחנו מתכננים לכל משחק, ונבוא לעשות את העבודה. תודה רבה. אוהבים אתכם.